אותי שם, תהיית את ההצלחה. כן, כן. את רוצה קודם כל זה? לראות אם הוא שמה? הוא שם, תן. פה? הוא פה? כן, כן. יכולה לתת לו. לשים ידיים על העיניים ולבקש משאלות בלב. תשימו ידיים על העיניים, תבקשו משאלות בלב.
תשמע 1, 2, 3, אתה תכבה את הנרות. בסדר? אני אגיד לך מתי. שים לו רחוק לצורך... בספירה של 3, כולנו נכבה יחד את נר יום ההולדת. מוכנים? 1, 2, 3. אני רוצה להזמין את אשתו של איציק שתברך. אז כפיים לאשתו של איציק שתברך. איפה הכפיים? אני רוצה להגיד לכם שאני מאושרת שזכיתי לבעל כזה שהגיע עד גיל 70, שבזכותו אני עומדת פה היום, ובזכות ילדיי הנפלאים, שגם אני ישבתי פעם על כיסא גלגלים, וגם אני הלכתי פעם עם קביים, ותודה לאל בעזרתם ובסיוע שלהם, ובהשגחה התמידית שלו, ובשביל זה הוא גם עובד איתכם, כי הוא יודע איך לתת. היום אני עומדת על הרגליים ואני עובדת, ואני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם. אמן. ושתמשיך לתרום ולתת לאנשים שצריכים את האהבה ואת הטוב שבך. ושנמשיך להיות ביחד על 100. איפה הכפיים? בואו תקחו, תבואו את הביתה. ותלכיבו. בואי, אשתך, אתה רוצה אותה לקרות? את מוכנה? כולם ידיים מעל הראש. אני באמצע. וכפיים!
לו מזל טוב, 3, 4 ו... איציק, הפתעה מכל המשפחה והם רוצים להקדיש לך את השיר הבא, תקשיב איזה שיר הם רוצים להקדיש לך, אתה מוכן? את מוכנה? כן.